שלום חברים, שאלתם לגבי אמנית הפנתרינה לא פעם אחת. אז אני שומע עכשיו את וישניאבסקי, פרופסור הגדול, אבי ומורי, חברי ומורי, דוקטור וישניאבסקי. אז הוא ממש שולט בחומר. אז הוא מסביר לגבי איזושהי דוגמה שהיה זוג שהיו משתמשים באנטידפרסנטים, נוגדי דיכאון, בנזודיאפין, משהו כזה. ורק החמיר המצב. אז הוא חקר את העניין, ופתאום התגלה שזה לא אמניטה מוסקריה, זה אמניטה פנתרינה. ובאמניטה פנתרינה יש אלקלואידים שונים. לא כמו במוסקריה, כגון בקיצור, אמנית הפנתרינה עם נוגדי דיכאון לא הולך ביחד, לא עם כולם, אבל בנזודיאפין, ציסטו, גיקסו, משהו כזה, לא מבין בזה. לעומת זאת, אמנית המוסקריה בנטילה במקביל לנטילת נוגדי דיכאון עובדת מצוין, כי היא עובדת על גם קולטני גאבה, אותם קולטנים בראש, ומחליפה את זה, אין לה התמכרות אחר כך כמו שיש לאותם כדורים כימיים. אז זה ההבדל. ובאמת לא שלא מומלץ, מסוכן לקחת פנתרינה יחד עם נוגדי דיכאון. עדיף בכלל, היא נועדת, הוא גם אמר שתחום השימוש שלה הרבה יותר מצומצם לעומת תחום השימוש של מוסקריה. מוסקריה גיליתי וממשיך לגלות כמה היא קולבויניק. פטריית קולבו. פנתרינה הרבה יותר לא כדאי להשתמש באנשים שיש להם בעיות בכלל, כל שכן בעיות נפשיות, ואנשים שנוטלים נוגדי דיכאון, בקיצור לא לגעת בה. אלו הוא אמר ככה, זה רק לאנשים בריאים לחלוטין. אז אולי אני אחד מהם, כי אני לקחתי אותה חודש-חודשיים, ניסיתי אותה, הרגשתי שמתחיל אצל דיכאון, באמת. נראה לי שהיא גורמת לדיכאון. היא באמת קצת היא כבדה כזאת. היא לא כלילה כמו המוסקריה. המוסקריה, אפשר גם לדבר על תוספת שמחה. הפנתרינה, היא נותנת כוח, אבל זה משהו אחר וזה משהו אחר. מה שאמרתי לגבי נוגדי דיכאון, חבר'ה, היו לי כמה מכרים שנוטלים נוגדי דיכאון כגון בנזודיאפין הזה, ואיכשהו הם התחברו עם אמנית המוסקריה וניסים ונפלאות. ועכשיו שמעתי דוגמה מהוישניאבסקי שנוגדי דיכאון ממשפחת בנזודיאפינים האלו, וציסטו וגיקסו משהו, ציסטו, לא זכר. גם אפילו בגמילה מתרופות כגון, שכחתי אחרים, לא גם, שנותנים לנרקומנים שהשתמשו בהירואין, נותנים להם אחר כך כיפה אדומה כזאת, מתדון. מתדון יש שם מעוברת, לא מתדון, איכשהו קוראים לזה אחרת, אבל נרקומנים, סליחה שאני אומר ככה, אבל זה נרקומנים, הירואין, שהם עוברים גמילה ממשלתית, אחר כך הם פשוט מחליפים את הספק, הם ממשיכים להשתמש בהירואין מלאכותי, מתדון, שגם אין דרך חזרה משם כמעט ולא, והאמנית כן עזרת. האמנית עזרת לרדת מהמתדון הזה. יום טוב, אני בדרך לירושלים.